look, look, the legs is coming הנה, up. הנה, הנה. וואה, וואה. איזה בלבכם. זה גדול. תעשיית. הוא גם מסוכן. אני לא רוצה לראות. מה זה לא רוצה לראות? את תשימי את היד. את חייבת לראות. את חייבת לראות. מה? שילמת כסף, מה זה? את חתמת... מה זה לא רוצה שאני? את חתמת חוזה. תסתכלי, תסתכלי, זה באמת מלבך... מה יש לראות? נו, באמת. קרנטו. יואו, זה אלמנה שחורה? בואי נעשה לו אמונה. זה אלמנה שחורה. לפי ה... זה כבר לא אלמנה, זה אלמנה. לא הספקנו לעשות לו תמונה. Yes, we thought that we have to be...